איך חגגנו. הרי שכונה שגדלתי, גבעת אולגה, שכונה שמעורבים ויש שם עלייה משנות ה-50, יש מרוקאים, עיראקים, טרופיטאים, כל מה ש... ואצלנו זה היה את הדבר הזה. משפחת בוזגלו, משפחת ביטון היו מעלינו, ובערב מוצאי החג חזרנו מבית הכנסת, ואבא שלי ז"ל היה עולה, שותים כוסית, אז היה 7-7, אתם זוכרים? נכון, 7-7-7, ברור. כן, קוניאק, אבל זה רק בחגים. ביום-יום זה היה משקיע אחר. נכון. מזכיר הניס. ו... מחיה. מחיה. כן. והיה עולה ומרימים כוסית, אני זוכר. ואנחנו היינו עולים מקבלים מפלטה, ואמא שלי, ברגע יציאת החג, הייתה הופעה לחמניה עם ביצה, כנראה גם סמל של משהו שאני לא יודע מה זה, והיינו עושים את ההחלפה, אנחנו מקבלים מפלטה ומעבירים להם את הלחמניה החמה, ובזה היה נגמר את המימונה. חילופים, אתם מביאים את הצד הטריפוליטאי, והם מביאים לכם את הצד המרוקאי. לא היה את כל החגיגות אז כשהיית צעיר, לא היה את כל הבלגן, ואנשים וסלבים ופוליטיקאים. לא, זה לא היה, זה רק בתחילת שנות ה-80 זה התחיל. אבל מצוין, טוב שזה התחיל. אנחנו רוצים כל שמחה וכל חגיגה שתתפתח להם מימדים כמו המימונה, זה בסדר גמור.